אוקיי, אני חושבת שבדיוק הגיע. זפטו. לא, הבנתם מה זה אושיית אופנה? אה? אני חושבת שסבתא שלי צריכה להיות אושיית רשת. יאללה. אוקיי, שתדעי גם מה צריך לעשות כדי להיות משפיעה. תורמת. את צריכה ככה שיהיה לך כמה סרטונים שיצברו צפיות. וואו, you can really dance. וואו, you can really dance. He went, he went. They said we've both been dancing all this time. What a coincidence. לא, זמת. מה שאני רוצה לעשות זה כביכול איך אני אראה בעוד כמה שנים. בגלל שאתם לא עכשיו כל מה שאת צריכה לעשות, סבתא, להוציא ואז כזה להסתדר מול המצג. אוללה! מעולה. זה ההשראה שלי, ככה אני רוצה. את יודעת מה אוהבים? אולי נעשה מדריך תנועות בסיסיות לריקוד בטן. היי חברים, אני כאן עם משפיענית הרשת אתי אודי, ואנחנו הולכים ללמד אתכם כמה תנועות בסיסיות לריקוד בטן. תזדקף, לחייך, אחד, שתיים. ידיים. הופ! הופ-פאפאי! אוי, אוי. אגן. בוא נסבתא, זה התעמלות. סבתא, זה 200,000 צפיות. קל, 200,000 צפיות, יש לנו וי כחול. תגידי לי בבקשה. כן. את ראית איך מדברים ביוטיוב? הלו חברים, תסתכלו עלינו, תלמדו, תשימו לנו. סאפ, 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 עכשיו, עכשיו. חברים, תירשמו לעמוד שלנו. זה פשוט. סבתא, זה בא לעשות בוכתיות. אני ישנה. אוקיי, סבתא, אנחנו עוברות על הפיד שלך באינסטגרם. יש מקום לשיפור. אתן לך כמה טיפים איך להצטלם שהלייקים יהיו באוויר. אני צריכה על זה. טיפ ראשון, הצחוק המתגלגל. את נקראת מצחוק, אבל כאילו פוטוגנית. כזה. קצת כאילו רצית להקיא, אבל גם את צוחקת. סותר למעלה כזה. מושלמת. הדבר השני שתמיד עובד לי, להצטלם, אבל כאילו אני לא יודעת שמצלמים אותי. אני לא מסתכלת על המצלמה. הולכת סתם ברחוב, לא יודעת שמצלמים אותי. או, אהבתי, אהבתי את השדרוג. בום, את לא יודעת שמצלמים אותך. מבט כזה הצידה, חטוף כזה. אוי, את מי ראיתי כאן? מושלמת! עכשיו, סבתא, יכול להיות שזה יישמע קצת מוזר, אבל תקשיבי לי, זה תמיד עובד. אוקיי, דאק פייס, וביא בעיניים. גם זה יפה, סבתא גם זה בן. אולי גם זה. אז חברים, תקשיבו, אם יש לכם מישהו שאתם מאמינים בו, שהוא מצחיק אתכם, שעושה לכם כיף ונעים בלב, אז תרימו לו איזה עמוד אינסטגרם או יוטיוב או משהו, תעשו כיף, תעשו תוכן טוב. למה לא? תראו איזה אושייה יש כאן. כל הכבוד.